ביצה דף ט"ז מתחילים בעזרת השם, דף ט"ו עמוד ב', בשורה האחרונה למטה, תנאי רב תחליפה, שאותו רב תחליפה ששנה את הברייתא הוא היה אחוהא דרבנאי, הוא היה אח של אחד בשם רבנאי, שהיה ממקום שנקרא חוזאה, והוא שנה ברייתא, כל מזונותיו של אדם קצובין לו מראש השנה ועד יום הכיפורים מבאר רש"י, כל מה שעתיד להשתכר בשנה, שיהא ניזון משם, קצוב לו, כך וכך ישתכר בשנה זו. קצוב לאדם משמיים. ובמהלך השנה אומר רש"י, יש לו להיזהר מלעשות יציאה מרובה, שלא יוצאים מדי הרבה הוצאות, שלא יוסיפו לו שכר למזונות, אלא מה שפסקו לו. מראש השנה ועד יום הכיפורים. חוץ מהוצאת שבתות והוצאת יום טוב והוצאת בניו לתלמוד תורה, שזה לא כלול במה שהקציבו. ואם האדם מוסיף ומפזר הוצאות לכבוד שבת, לכבוד יום טוב, ובשביל להוציא הוצאות כדי שבניו ילמדו תורה, לפי מה שהוא הוציא, יוסיפו לו. עכשיו או מאוחר יותר שאם פחת, אם הוא חסך והוציא פחות תוצאות, פוחתים לו, נותנים לו פחות שכר ואם מוסיף, מוסיפים לו. אמר רבי אבהו, מה יקרה? מאיפה לומדים בפסוק שבראש השנה קוצבים את מזונותיו של אדם? הפסוק אומר, תקעו בחודש שופר, מתי? מתי תוקעים בשופר? באותו זמן שהוא כסה ליום חגנו. ח... כסה זה מלשון מכוסה. מה מכוסה? הוא חג שהחודש מתכסה בו? איזה חג הירח מכוסה? שלא רואים אותו אלא לאנשי מזרח בבוקר ולאנשי ולש... אלה שבמערב העולם בערב כי הרי הירח, תחילת החודש הוא מאוד קטן, ואז במהלך החודש הוא גדל, ואז אחרי שהוא עיגול שלם, לאט לאט הוא מתמעט והולך, עד שבסוף החודש הוא נעלם. ובתחילת החודש, הירח נעלם, מתכסם. והחג היחיד שהוא בראש חודש, איזה חג זה? הביא אומר, זה ראש השנה. וכתיב שם באותו מזמור, מיד אחר, בהמשך של הפסוק, הפסוקים, כי חוק לישראל הוא משפט ללוקי יעקב. יש משפט ללוקי יעקב על החוק שיהיה לעם ישראל. מה זה חוק? חוק זה מזונות. מאיפה אתה יודע? מה הם משמדי חוק לישנא דמזונאו? דכתיב, ואכלו את חוקם אשר נתן להם פרעה. אתה רואה שחוקם זה מזונות, שזה מה שהם אכלו. מר זוטרא, מה אומר האחה? מאיפה אנחנו לומדים שחוק זה לשון מזון, שהפסוק אומר, אטריפייני, לחם חוקי, רואים שחוק זה מזונות. טניה, אמרו עליו על שמאי הזקן, כל ימיו, לא רק בשבת, אלא גם במהלך השבוע, היה אוכל לכבוד שבת. איך? מצא באימה נאה. אחד מהימים של השבוע הוא מצא איזשהו אוכל טוב, איזה בשר טוב, אומר זו לשבת. טוב, קנה את זה. מצא אחרת נאה מנה, הוא אומר מה, אני אשאיר את הבשר הפחות טוב לשבת, אדרבה, את הבשר הפחות טוב שמצאתי בתחילת השבוע אני אוכל עכשיו, ואת הבשר היותר משובח שמצאתי עכשיו זה אני אשמור לשבת. מניח את השנייה לשבת ואוכל את הראשונה, אז אכל את הראשונה כדי שהשנייה תהיה נאכלת לכבוד שבת, אז גם כשהוא אכל את הראשונה הוא אכל אותה לכבוד שבת, הוא אכל באמצע השבוע, בימות החול, לכבוד שבת. אבל הלל הזקן מידה אחרת הייתה לו, שכל מעשיו לשם שמיים. הוא היה בוטח בהשם שלכבוד שבת הוא כבר יזמין לו באימה נאה. אולי הם נכים מתחילת השבוע. מאיפה לומדים שהקדוש ברוך הוא מזמין לאדם כל דבר בעיתו, שנאמר ברוך השם יום יום. בכל יום הקדוש ברוך הוא ראוי לברכה מיוחדת שהוא מזמין לאדם את מזונותיו. לא צריך לדאוג מיום אחד ליום אחר. תעניין המי אחי. בית שמאי אומרים מחד שביך. מיום ראשון בשבת שלך, כבר תשים לב לשבתיך, תתחיל להכין לשבת הבאה. בית הלל אומרים, ברוך השם יום יום, תפתח בהשם שיזמין לך כל יום את מה שאתה צריך לאותו יום. אמר רבי חמא ברבי חנינא, הנותן מתנה לחברו, אין צריך להודיעו. אפילו שהחבר יתפלא מי הביא לי את המתנה, לא חייב לעדכן אותו שאתה הבאת לו את המתנה. שנאמר, הקדוש ברוך הוא נתן למשה רבנו מתנה שפניו קרנו, קרן אור פניו, והוא לא סיפר לו. ומשה לא ידע כי קרן אור פניו. שואלת הגמרא, וכי כשאדם נותן מתנה לחברו הוא לא צריך להודיעו? מי טבעי, הפסוק אומר, אך את שבתותיי תשמורו. ואז הפסוק אומר, לדעת כי אני ה' מקדשכם. דורשים, אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה. משה! מתנה טובה יש לי בבית גנזי ושבת שמע ואני מבקש ניתנה לישראל את המתנה הזאת לך והודיע אותם לדעת לך תודיע אותם מכאן אמר רבן שמעון בגמליאל אתה ראית כשהקדוש ברוך הוא נתן מתנה הוא הלך והודיע תלמד מפה גם אתה אתה נותן מתנה לחברך לך ותודיע למשל הנותן פת לתינוק איך המשפחה ידעו שאתה הבאת לו את הפת, שעשית לו טובה, צריך להודיע לאמו, שיעשה איזשהו סימן שהוא עשה טובה לאותו ילד כדי שתתרבה חיבה בישראל. אבל אתה רואה על כל פנים שכשהוא נותן מתנה לחברות צריך להודיעו. להודיע. עונה גמרא, תלוי איזה מתנה, לא קשיא. ה... מתי לא צריך להודיע כשבן אדם מוודא בזה לבד? במתנה דאבידליה גלויה היא. מתנה שעתידה להתגלות, כמו כשפניו של משה רבנו קרנו, כולם לא יכולים להסתכל על פנים שלו, אז הוא לבד. יוודא לו שקרנו קרנו פניו, אז לא צריך להודיע לו. אבל מתי צריך להודיע? הבמתנה דלא אבידה ליגלויי. מתנה כזאת שלא עתידה להתגלות, זה צריך לגלות שנתת על את המתנה הזאת. שואלת הגמרא, אז אם כן שבת נמי מתנה דאבידה ליגלויי, הרי יוודא לכולם השבת. היא תוודא לכולם, הרי איך היא לא תוודא? הרי ודאי שבסופו של דבר יצטרכו לשמור שבת, אז זה יוודא לעם ישראל שיש את המתנה הזאת. עונה הגמרא, מתן שכרה לא אעבידה לעגלויי. בעולם הזה אף אחד לא יודע מה השכר הגדול של מי שזוכה לשמור שבת. אמר, אמר, מזה שהפסוק אומר, כשהקדוש ברוך הוא נתן את השבת לעם ישראל, אמר למשה רבנו לדעת כי אני השם מקדישכם. לך והודיע לעם ישראל את המתנה הטובה שאני רוצה לתת להם. מכאן אמר רבן שבו בגמליאל, הנותן פת לתינוק צריך להודיע לאימו שיפרסם את זה שבני המשפחה ידעו את מזה שהוא נתן לו מתנה. איך הוא יפרסם? שיעשה איזשהו סימן. מה יביד לי? איזה סימן יעשה? שייף לי מישך, יסוך אותו בשמן, ומלא ליה כוחלה, ישים כחול מסביב לעיניים שלו. ויהי נא דחיישנן לכשפים, בזמן חז"ל שחששו לכשפים אם יעשו דבר כזה אז המשפחה יפח, יפחדו, אז איזה סימן אחר אפשר לעשות? מאי, אמר רב פאפה, שאיף לי מאותו המין. ימרח לילד מאותו המין. למשל, הביא לו לחם עם שוקולד, שים לו קצת שוקולד על הפנים, כדי שישאלו אותו, תגיד, מה קרה שיש לך שוקולד על הפנים? הוא יגיד, ההוא עושה לי את זה על הפנים, והוא גם נתן לי לחם. אמר רבי יוחנן, משום רבי שמעון בן יוחאי, כל מצווה שנתן הקדוש ברוך הוא לישראל, נתן להם את זה בפרסיה, חוץ ממצווה אחת, משבת. שאת מצוות שבת נתן להם בצנעה, שנאמר ביני ובין בני ישראל אותי לעולם, ולא בפני אחרים. שואלת הגמרא, הרי כתוב שלעתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא הולך להעניש את אומות העולם על זה שהם לא קיבלו את כל התורה. אבל היא אחי, אם את מצוות שבת הקדוש ברוך הוא נתן לעם ישראל בצנעה, לא לי יענשו נוכרים עליה, שהנוכרים לא יקבלו עונש על זה שהם לא קיבלו מצוות שבת, כי הם לא ידעו מזה שנותנים להם מצוות שבת. עונה הגמרא, שבת הודוי הודינו. מצוות שבת ניתנה בפרסיה. ולכן אומות העולם היו צריכים כן לדעת מזה שניתנה מצוות שבת והם היו צריכים לקבל את זה אבל מה שכתוב שמצוות שבת לא, ניתנה לישראל בצנעה זה רק מתן שכרה זה לא הודיענו, הוא לא הודיעה לאומות העולם ויבית אימה גם את מתן שכרה של השבת נמי הודיענו זהו גם כן נתן בפרהסיה שאומות העולם יודעים יתרה שיש לאדם בשבת לא הודיענו, זהו לא הודיעה לאומות העולם מאיפה אנחנו יודעים שיש נשמה יתרה בשבת? אמר רבי שמעון בן לקיש, נת... נשמה יתרה נותן הקדוש ברוך הוא באדם בערב שבת. במוצאי שבת, נוטלין אותה אמנו שנאמר, שבת נפש. מה זה נפש? בלשון וי אבדה נפש. כיוון ששבת, ברגע שהסתיימה השבת, וי אבדה נפש. אוי על הנפש שהלכה. מה זה המשמעות של ה... של הנשמה הש... היתרה, אז רש"י כותב רוחב לב למנוחה ולשמחה ולהיות פתוח לרווחה ויאכל וישתהה ואין נפשו קצה עליו. אומרת הגמרא למדנו במשנה עושה אדם תבשיל מערב יום טוב כשיום טוב חל ביום שישי והתבשיל הזה הוא מכין אותו לכבוד שבת ועל סמך התבשיל הזה הוא יכול לבשל גם ביום טוב לכבוד שבת כי אם לא שהוא מכין עירובי תבשילין אסור לו להכין ביום טוב לצורך שבת. מה התבשיל שאפשר לעשות בשביל עירובי תבשילין? אמר אביי לא שענו אלא תבשיל, אבל פת לא. עם פת אי אפשר לעשות עירובי תבשילין. שואלת הגמרא למה לא? מה ישנה פת דלא? אז יש על זה שני טעמים. טעם אחד, מכיוון שפת זה דבר שאוכלים אותו בפני עצמו. וכל דבר שאוכלים אותו בפני עצמו, ולא אוכלים אותו עם דבר אחר, כמו למשל בשר שאוכלים עם פת, דגים אוכלים עם פת, אבל פת אוכלים בפני עצמו. ועם דבר, דבר שאוכלים אותו בפני עצמו, אי אפשר לעשות אותו עירובי תבשילים. ולפי זה דייסה, שזה תבשיל שעשוי מחיטים, גם כן אוכלים אותו בפני עצמו, אז היה צריך להיות שלא יוכלו לעשות עירובי תבשילין גם לא בדייסה. אבל לפי הלשון הראשון, עם, ירובי, עם, עם דייסה כן אפשר לעשות עירובי תבשילין. לכן אומרת הגמרא, אי למה משום דמידי בעינן, ופת לא אם תאמר שהסיבה למה אי <אח> אפשר לעשות עירובי עם פת, כי צריך שהתבשיל צריך להיות דבר שנאכל עם לחם. ולא דבר שנאכל בפני עצמו, ולחם נאכל בפני עצמו, והדאיסה נמי דלא מלאבטה. הרי דייסה שזה תבשיל, שעשוי מחיתים, גם כן נאכל בפני עצמו, ולא אוכלים אותו עם משהו אחר. דאמר רבי זירא, תראה את הבבליים הטיפשים האלה. אנא בבלי טיפשאי, דאחלי, נאמה בנאמה, הם אוכלים את הלחם עם הדייסה, לא אמורים לאכול את הלחם הדי... עם דאיסה, דאיסה נאכלת בפני עצמה, והלחם נאכל בפני עצמו. ואם כן, אם הטעם שלא עושים פת עירובי תבשילין, זה מכיוון שהוא נאכל בפני עצמו, אז גם עם הדייסה אל תעשה עירובי תבשילין, כי הוא גם כן נאכל בפני עצמו. ובכל זאת אמר רב נחומי בר זכריה משמידה, בה יהיה מערבין כן בדייסה, אלא מה אתה רואה מפה, מה הסיבה שלא מערבין בפת? כי מי די לא שכיח בעינן, אנחנו רוצים דבר שלא שכיח לאכול אותו כל הזמן. ופת שכיחה, פת זה כמובן דבר שכיח, ודייסה לא שכיחה, לכן עם פת אי אפשר להרעב עירובי תבשילין, ועם דייסה כן. לפי הלשון השני, הטעם הוא כמו הטעם שרצינו לומר בהתחלה. למה לא עושים עירובי תבשילין עם לחם? מכיוון שאנחנו צריכים דווקא דבר שנאכל על, עם משהו עם הפת. דבר בו את הפת, זה לא דבר שנאכל בפני עצמו, ולפי זה באמת, גם אי אפשר לעשות עירובי תבשילין. ובאמת ההבדל בין הלשון שראינו קודם לבין הלשון שאנחנו תכף נראה, שלפי הלשון הקודם רק עם פת אי אפשר לעשות עירובי תבשילין, ולפי הלשון הבא גם עם אי אפשר לעשות עירובי מה הייתה? מה הסיבה שפת אי אפשר לעשות עירובי תבשילין? אי למה משום דמידי דלא שכיח, שכיח בעינן? אם תאמר שאני רוצה משהו שיהיה ניכר שעשיתי את זה לכבוד יום טוב, לכבוד שבת, וצריך לעשות דווקא בדבר שהוא לא מצוי, ופת שכיחה זה דבר מצוי, לכן אי אפשר לעשות, לעשות בעירובי תבשילין. והדייסה גם לא שכיחה וגם כן לא שכיח, אז אם כן, תוכל כן לעשות בעירובי תבשילין, אבל לפי הלשון השני, ואמר רב נחומי בר זכר משמי דאביי, אין הערבים לא בפת ולא בדייסה. למה באמת גם בדייסה? לא, מה משותף בין לחם לבין דייסה? אלא ודאי לא שזה דבר שכיח, כי דייסה זה דבר לא שכיח. אז אפילו לשון השני, אתה אמור אלא מידי דמלפט בעינן, כן, צריך דבר שנאכל עם הפת, ולא דבר שנאכל בפני עצמו. ופת לא מלפטה ודייסה נמי לא מלפטה. מה שמשותף בין פת לבין דייסה, ששניהם נאכלים בפני עצמם. ואמר רבי זרע, תראה את הבלבלים הטיפשים. אני בבלי טיפשי, דאחלי נעמה בנעמה. אוכלים לחם עם דייסה, לחם עם לחם, הרי שניהם נאכלים כל אחד בפני עצמו. אם כן, אף אחד מהם אי אפשר לעשות בו עירובי תבשילין, כי עירובי תב� שנשארו בלי כוונה בשולי הקדרה, בשולי הסיר, סומך עליהם מישהו מערובי תבשילין, ולא אומרים שהם בטלים והם לא חשובים. ואנמילי דאית באו כזית, אם אתה תלקט את כל העדשים, יהיה לך כמות של כזית. אמר רבי יצחק בריידא רבי יהודה, השמנונית שעל גבי הסכין חתכו בבשר בשר ונשאר שמנונית של בשר על הסכין, גוררו מעל הסכין בערב יום טוב וסומך עליו משום עירובי תבשילין ולא אומרים שזה בטל וזה לא חשוב. ואני מילדי, יטביעו כזית אם אתה מלקט את כל השומן זה יהיה גודל של כזית. אמר אבסי אמר בשם רב דגים קטנים מלוכים לא זקוקים לבישול. המלח כבר עושה שהם יהיו רואים באכילה אז לכן אם נוכרי הלך ובישל את הדגים קטנים המלוכים האלה זה מותר באכילה, בדרך כלל דבר שנוכרי מבשל, אסור לאכול אותו, בשולי נוכרים אסורים, אבל בגלל שהדג הזה היה ראוי לאכל גם בלי בישול, אז זה לא נאסר על ידי שהנוכרי בשל אותו, אין בה משום בשולי נוכרים. אמר רב יוסף, ואם הנוכרי צלה, צלה הנוכרי את אותם דגים קטנים מלוכים, סומך עליהם משום מרובי תבשילין, כי הם מותרים באכילה. ויבדינו נוכרי קאסה דה ארסנה, אם הוא טיגן את הדגים האלה בשומן של קרווי דגים ובקמח, אז זה כבר אסור באכילה משום בשולי נוכרים, כי הרי קמח לא נאכל כמות שהוא חי, ורק בגלל שהנוכרי טיגן את זה זה נהיה ראוי באכילה, אז בשולי נוכרים זה אסור. שואלת הגמרא פשיטא, בוודאי שאם הנוכרי טיגן את הדגים בקמח וב... וב שומן, שומן קרבי דגים, זה יהיה אסור באכילה משום בישולי נוכרים. עונה הגמרא, מהו דתיימה? הרי לא בישלו את הדגים האלה רק בקמח, בישלו את זה גם בשומן קרבי דגים. אולי הארסן העיקר, אולי זה העיקר, והקמח רג תפל והוא לא נחשב. ואם כן, הרי השומן נאכל כמות שהוא חי, והדג הזה נאכל כמות שהוא חי, אז מה שהנוכרי בישל אין לו כל כך משמעות. כמה שמעלן קמחה עיקר, שכשאתה מטרגן את הדגים האלה גם בקמח, הקמח הופך להיות עיקר, ומכיוון שהקמח לא היית יכול לאכ... לאכול בלי טיגון, והנוכרי הוא זה שטיגן אותו, יש לו דין של בישולי נוכרים והוא אסור. אמר רבי אבא, עירובי תבשילין, כשאתה מכין תבשיל בשביל עירובי תבשילין, צריך שזה יהיה כמות, צריכין שיעור של כזית. האם צריך כזית לכל אחד שרוצה לבשל על סמך העירוב, היא באה אלו כזית אחד לכולן, או דילמה כזית לכל אחד ואחד? אומרת הגמרא לא, מספיק כזית אחד. תשמד, אמר רבי אבא, אמר בשם רב, עירובי תבשילין צריכים כזית, והוא מספיק בין לאדם אחד ובין למאה אנשים מספיק להם כזית. מקשה הגמרא, מה עירובי תבשילין צריך שיהיה כזית? תנען, למדנו במשנה שלנו שאם אכלו, אם ביום טוב האדם אכל את התבשיל של עירובי תבשילין, או שהתבשיל הזה עבד, אז הוא כבר לא יכול יותר לבשל ביום טוב בשביל שבת, לא יבשל עליו בתחילה. שיער ממנו כלשהו, אבל אם נשאר מעירובי תבשילין אפילו כלשהו, כבר סומך עליו לשבת. אתה רואה מפה שלא צריך כזית. מהי כלשהו? לא אף אגב דליקה כזית. זאת אומרת הגמרא לא, כלשהו הכוונה דאית בהי כזית, אבל לעומת כיכר שלם זה נקרא כזית, זה נקרא כלשהו. שואלת הגמרא קושייה אחרת, איך אתה אומר שצריך כזית בשביל עירובי תבשילין? תא שמע, בריתא אומרת, תבשיל זה של העירוב יכול להיות צלי, ואפילו כבוש בחומץ, חרדל ומיני ירקות. ואפילו אם הוא שלוק, הכוונה במבושל, מאוד הרבה, במבושל, בדיוק כמו שצריך. ואפילו קוליאס איספנין, דג מלוח, שהוא מאוד רך, שכמעט לא צריך בישול, שנתן עליו מים חמים מערב יום טוב, וזה הבישול שלו, זה כבר נקרא שיש לו תבשיל, זה כשר לרובי תבשילין. ממשיכה הברייתא ואומרת, תחילתו כשהוא עושה את התבשיל, וסופו, אם הוא אכל או שנאבד לו, התבשיל לא נשאר ממנו, אין לו שיעור. מה רואים מפה לכאורה? שלא חייבים כזית, מה אליו? אין לו שיעור כלל. לא, לא, אין שיעור. לא כמה כמות הכי הרבה צריך ולא כמה הכי קצת? דוחה הגמרא לא. אין לו שיעור למעלה שאסור לו להוסיף. יכול לעשות אפילו כמות ענקית, יכול לעשות אלף סירים של עירובי תבשילין, אין בעיה. אבל יש לו שיעור למטה שזה לא יהיה פחות מכזית. אמר רב עונה בשם רב, עירובי תבשילין צריכים דעת. צריך שידעו שעשו את זה לשם מירוב. אבל מה פורש דעת? פשיטא דעת מניח בעינן. זה ודאי שזה שמניח את עירובי תבשילין צריך שזה יהיה על דעתו. כי הוא זה שעושה את העירוב. נשאלת השאלה, דעת מי שהניחו לו. אם אני עושה עירובי תבשילין בשביל מישהו אחר, האם הוא צריך לדעת שעשיתי בשביל עירובי תבשילין? בעינן לא, או לא בעינן? אמרת הגמרא לא צריך שהוא ידע. והראיה, תשמע, דאבו עד שמואל, מהרבע, כולי נהרדעה. הוא היה עושה עירובי תבשילין בשביל כל בני העיר נהרדעה. וכן רבי עמי ורבי אסי מערבו עקודו טבריה עשו עירובי תבשילים בשביל כל בני העיר טבריה וכן מכריז רבי יעקב בר אידי מי שלא הניח עירובי תבשילין יבוא ויסמוך על העירובי תבשילין שלי זאת אומרת רואים מפה שלא צריך להודיע למי שעשו בשבילו את עירובי תבשילין ועד כמה אלה שעשו עירובי תבשילים של כל בני העיר האם זה גם כן מועיל לאלה שמחוץ לעיר שנתקעו ביום טוב מחוץ לעיר האם גם הם יכולים להכין מיום טוב לשבת? אמר רב נחומי בר זכריה משמיד בתוך אלפיים המים העיר, מסביב לעיר, הם יכולים לסמוך על עירובי תבשילין שעשו בשביל כל בני העיר, כי דעתו של זה שעושה את העירוב זה לכל אלה שנמצאים בתוך תחום שבת. מספרת הגמרא, שנזכה כולנו לראייה טובה, ההוא סמיה היה אדם אחד שהיה עיוור, דאב המסדר, מתניתא, כמי דמר שמואל, הוא היה יודע משניות וברייתות בגרסה והוא היה חוזר עליהם לפני מר שמואל. חזיה, חזיה, פעם אחת שמואל ראה את אותו עיוור בראש השנה, דוי עציב, הוא עצוב. ראש השנה להיות עצוב? זה היה דבר נדיר בבית מדרשו של שמואל. כולם היו מן הסתם שמחים בראש השנה. ישמחו השמיים ותגה לארץ, ירם הים ומלואו, יעלון השדיים וכל אשר בו, אז ירננו כל עצי יער. מה קרה? מה השמחה הגדולה? לפני השם כי בא לשפוט את הארץ. רואים מפה שבראש השנה צריך להיות בשמחה? מה קרה שהוא עצוב? שאל אותו המייקה עציבת. אמר לי... לא טבעי, עירובי תבשילין, אחרי ראש השנה מגיע שבת, יש לנו יום חמישי, שישי זה ראש השנה, ואחרי זה מגיע השבת, לא שמתי עירובי תבשילין, איך לבשל אוכל, לשבת. אמר לי, אל תהיה עצוב, סמוך דידי, אתה יכול לסמוך העירוב שלי עשיתי בשביל כל בני העיר, אתה יכול לסמוך על זה גם אתה. טוב, לשנה אחרת, חז ידע ואציב עוד פעם, עוד פעם הוא היה עצוב, כזה סוג שנה שהיה ראש שנה וסמוך לשבת. אמר לי עוד פעם, מה הציבת? מה קרה עוד פעם? תעצור. אמר לי, דלא תיבי עירובי תבשילין, גם השנה שכחתי, לא עשיתי עירובי תבשילין. אמר לי, פושעת! זה לא נקרא כבר ששכ... של ש... ש... שגגה. וכבר פעם שנייה, זאת אומרת שהוא ב... ב... במזיד לא עשה עירובי תבשילין. לכולם, משארי, לכולם אני סומך לסמוך על עירובי תבשילין שלי, אני מתיר להם. אבל לדידה חסור, דעתי לא הייתה... לאלה שמזלזלים בתקנה של חכמים לעשות עירובי תבשילין, אלא רק על אלה ששכחו, לכן זה שבשעת נפש לא עשה עירובי תבשילין, בשבילו לא מועיל העירובי תבשילין ששמואל עשה לכל בני העיר. תנו בנן, יום טוב שחל להיות ביום שישי, בערב שבת. אז ככה אפשר לעשות יום שישי רגיל שהוא חל ביום חול. אם אחד למשל רוצה ללכת בשבת מחוץ לעיר, מותר לו ללכת עד אלפיים אמה. לא יותר. אם הוא רוצה ללכת יותר מאלפיים אמה אז הוא יכול בערב שבת לשים מזון של שתי סעודות בסוף האלפיים אמה שזה יהיה שם בזמן של בין השקיע לצאת הכוכבים של כניסת השבת וזה מגדיר כאילו הבן אדם שובט בשבת במקום איפה שהוא שם את, ה... את העירובי תבשלין ואז מותר לו ללכת ממקום העירובי תבשלין עד העיר אלפיים אמה וכל העיר מותר לו ללכת כי הוא הרי ישן בעיר הזאת ומותר לו ללכת אלפיים אמה לכל צד מהמקום של עירובי תבשילין. זאת אומרת בשבת מותר לו ללכת מה, מהעיר עד עירובי תבשילין ומשם והלאה עוד אלפיים אמה. אבל הצדדים האחרים של העיר, זאת אומרת אם למשל הוא שם את עירובי תבשילין בצד מזרח, מותר לו ללכת אלפיים אמה עד העירוב ועוד אלפיים אמה מזרחה עוד אלפיים אמה. אבל לכיוון מערב אסור לו ללכת אפילו לאמה אחת כי הוא לא שבת בעיר הזאת בשבת אלא הוא שבת במקום עירובי תבשילין ומותר לו ללכת מהמקום שהוא שבת אלפיים וכן יש דבר נוסף שאפשר לעשות בערב שבת בשביל שבת, זה נקרא עירובי חצרות, מה הכוונה? מהתורה אסור בשבת לאדם לקחת חפץ מרשות אחת ולהניח ברשות אחרת, למשל מרשות היחיד לרשות הרבים, או מרשות הרבים לרשות היחיד. וברשות היחיד עצמה מותר לטלטל בלי הגבלה מהתורה, אבל מה ההגדרה של רשות היחיד? זה לא כמו שאנחנו מכירים רשות היחיד, רשות בבעלות של אדם פרטי. רשות היחיד יכול להיות מקום ששייך למיליון אנשים והוא נקרא רשות היחיד. העיקר שהוא מוקף מחיצות בגובה עשרה טפחים, אז ו... ואין שם רחוב רחב שש עשרה אמה וכולי, יכול להיות מקום מאוד מאוד גדול שהוא מוגדר כרשות היחיד, ויכול להיות שזה מקום משותף להמון אנשים. חכמים חששו שאם אתה תתיר לבן אדם לטלטל מהבית שלו לחצר משותפת, שזה נראה כמו רשות הרבים, הוא יבוא גם לטלטל מהחצר לרשות הרב... הרבים גמורה. לכן אמרו שהאדם מד... מדרבנן אסור לטלטל מהבית לחצר. או מהחצר לבית. מבית של אדם פרטי לחצר משותפת לכמה שכנים, לחצר משותפת, אל הבית. אלא אם כן, כל בני החצר עושים עירובי חצרות. מה הכוונה? לוקחים פת מכל אחד מהבתים שבחצר, שמים את זה באחד הבתים, ואז הם קובעים שכולם כמו רשות אחת, כמו משפחה אחת. ואז מוטלטל מהבית לחצר ומהבית לבית, לבית אחר, וכל החצר זה נחשב רשות אחת גדולה. גם זה עושים בערב שבת, אבל כאן כשיש לנו יום, לנו יום טוב בערב שבת, האם מותר לעשות את העירובי תחומין או את העירובי חצרות? אז מגיע הברייתא ואומרת, יום טוב שלך להיות בערב שבת, אין מערבין לא עירובי תחומין ולא עירובי חצרות, זה דעת חכמים. רבי אומר, מערבין עירובי חצרות, אבל לא עירובי תחומין, מה ההבדל? מפני שלהלכת מחוץ לתחום, יותר מאת פעמים אמה מחוץ לעיר, גם ביום טוב אסור. אז אם כן, אתה אוסרו בדבר האסור לו. יכול לומר לו, הרי ביום טוב עצמו אתה לא יכול ללכת יותר מאלפיים אמה מחוץ לעיר, אז איך אתה רוצה עכשיו להתיר ביום טוב שתוכל ללכת בשבת יותר מאלפיים אמה? איך ביום טוב שאסור לך ללכת יותר מאלפיים אמה, אתה תעשה פעולה שתתיר לך מחר כן ללכת. הרי זה, זה אסור לך גם היום. ואתה אוסרו בדבר המותר לו. ביום טוב מותר כן לטלטל מחצר לחצר, מהבית לחצר ומהחצר לבית ובחצר עצמה. אז לכן, אתה... היא אתה האוסרו בדבר המותר לו, אתה לא יכול לסור עליו עכשיו ביום טוב, לעניין עירובי חצרות זה כמו יום חול, אין שום סיבה שהוא לא יכול לעשות עירובי חצרות מיום טוב לשבת. אז אם כן יש ויכוח, אחד סובר שעירובי חצרות אסור לעשות, והשני סובר שעירובי חצרות מותר לעשות, עירובי תחומים כולם יודעים שאסור לעשות. עכשיו, מי זה שסובר שמותר לעשות עירובי חצרות, ומי זה שסובר שאסור לעשות עירובי חצרות, אז אנחנו בברייתא ראינו שלפי דעת חכמים, אסור ולפי דעת רבי מותר. יתמר, רב אמר הלכה כתנא קמא ושמואל אמר הלכה כרבי. עכשיו נשאלת השאלה, מה סובר תנא קמא ומה סובר רבי? אלו, הלכה כרבי לקולה או לחומרה? האם רבי סובר שמותר לעשות עירובי חצרות ביום טוב הסמוך לשבת או שהוא סובר שאסור? שואלת הגמרא פשיטא דלקולה קמא אתה לא ראית מה הבריתא אומרת שלפי דעתו של רבי אפשר לעשות עירובי חצרות מיום טוב לשבת? עונה הגמרא נכון אבל יש גרסה אחרת בוויכוח בין רבי לחכמים, משום זה שלח רבי אלעזר לגולה שהגרסה הנכונה לא כמו שאתם שונים בבבל, רבי מתיר וחכמים אוסרים, אלא להפך, רבי הוא זה שאוסר וחכמים הם אלה שמתירים. אז נשאל את השאלה כמו מי אמרנו שהיה הלכה כרבי, כמו רבי לפי הגרסה של הברייתא שלנו שמתירה, או כמו הגרסה המעודכנת ששלח רבי אלעזר לגולה שרבי אוסר? שואלתם מה, נו מאי, אז מה באמת אומר שמואל הלכה כרבי להחמיר או להקל? אמרת הגמרא תשמד רב תחליפה ברב רב דימי פעם אחת פסק הלכה כמו שמואל עבד עובדא כבתא דשמואל שמה הלכה כרבי עכשיו החמיר או הקל אנחנו לא יודעים רק מה אנחנו כן יודעים ואמר רב על ההוראה הזאת שרב תחליפה ברב רב דימי פסק כמו רבי תחילת הוראה דאי צובא מרבנן לקלקולה תחילת ההוראה שלו כבר הוא עשה הוא פסק הלכה שיכולה להביא את הציבור לידי קלקול לידי מכשול כי לפי דעתו של רב צריך לפסוק כמו תנא קמא. עכשיו, מה אתה יכול להבין מפה? כשרב אומר, אני אומר אחר כתנא קמא, וכשרב תחליפה בא ופוסק כמו רבי, הוא גורם למכשול, הוא גורם לקלקול, מה פורס שהוא גורם לקלקול? כנראה שלפי דעתו של רבי אפשר להקל, ומותר לעשות עירובי חצרות. היא אמרת בשלמה לקולה קמא, היינו קלקולה, מובן מה הקלקול? שגורם, את... הוא כאילו מתיר לעשות עירובי חצרות, כשאסור לעשות עירובי חצרות. אלא היא אמרת לחומרה, אם כששמואל פסק כמו רבי, הוא פסק כמו הגרסה שרבי מחמיר ואוסר לעשות עירובי חצרות, ואז הוא אמר שאסור לעשות עירובי חצרות. מה יקלקולא היכא? אז מה רב מקונן ואומר, ישר בתחילת ההוראה של אותו צום אומר רבנן, הוא בא ועושה מכשול. עונה הגמרא. אפשר לומר שבאמת, מה ששמואל פסק כמו רבי זה להחמיר שאסור לעשות מיום טוב לשבת עירובי חצרות. מכיוון, מכל כלבע רבים, מכיוון שאנשים יכולים לטעות ולשכוח להוציא מהבית. לחצר בלי לעשות עירובי חצרות, היינו קלקולה, זה גורם לקלקול, כי אם הוא היה מתיר לעשות עירובי חצרות מיום טוב לשבת, אנשים היו עושים עירובי חצרות, היה מותר להם לטלטל, ואז אולי היה מכשול בשבילהם, זה שהם הוציאו מהבית לחצר. אז אם כן, אין מכאן הוכחה, האם הלכה כרבי זה לאיסור, או ליתר. אמר רבא, אמר בשם רב חיסדא, אמר בשם רב עונה, הלכה כרבי ולאסור, כמו הגרסה השנייה, שרבי הוא זה שאוסר, הוא אומר שאסור לעשות עירובי חצרות מיום טוב לשבת ואם כן לפי זה פסקו גם כן רבה רב חיסדא ורב אונה הלכה כמו רבי שאסור לעשות לא עירובי תחומין ולא עירובי חצרות כשיש יום טוב סמוך לשבת ועד כאן דף ט"ז